ערב טוב בועז. ערב טוב אראל. מה העניינים? בסדר. אני בסדר, תשמע, אני מסתכל על כל מה שקורה כאן בארץ. בוא נהיה, אני רוצה להיות שופר. אז תתקע. כל כך אומרים שאני שופר, אז יאללה. שברים, תקיעה. מה, כבר מגיל 50, אתה כבר יכול להתחסן. זהו, אני מחר מתחסן. מחר מתחסן, הנה. מחר בעזרת השם אני מתחסן. אתה מבין? בעולם עוד לא מבינים בכלל איך לקבל את החיסון, בהרבה מדינות, כמויות קטנות מאוד, וכאן כבר גיל 50, אוטוטו, מדינה... שתי חברות, גם פייזר, גם מודרנה. וגם זה, גם עושות תחרות, מי נותנת יותר עכשיו, כי אם כולם מסתכלים על ישראל. אני כל הזמן אומר לעצמי, אולי כאילו, אתה יודע, אולי לא נעשה פה את הווסח ואת כל זה, שלא יחטפו עלינו קריזה, או שזה בסדר? מה אכפת לי? חוטפים גם ככה. אוקיי. מה אכפת? מעניין אותי מה כותבים. אפילו תגובות אני לא קורא. זה השמאלני שבי. בסדר, אין לי את זה. אני עוד לא הגעתי לשם. אתה לא מצליח לחנך אותי. אתה לא מצליח. תשמע. הרי אדם. אבל באמת צריך מילה טובה לראש הממשלה ולחזור, ועוד פעם ועוד פעם, ולא אף אחד אחר. כן. לא, ראינו אתמול את הבחינות של גנץ, לא כל אלה, הבאנו, עשינו. לפיד עוד מעט יגיד שהוא היה אחראי לחיסונים שבכלל לא אמר שלא יגיעו. הביא חמישה. אז אני שופר גדול. אתה יודע מה? בשופר גדול התעקע. תקע בשופר גדול. בדיוק. תקע. זהו. אז החיסונים כאן בקצב התרועה. כן, בקצב הרומבה רומבה. כן. תראה, ובמעבר חד, היום הלך לעולמו, נפטר יהודי גדול, שלדון אדלסון. עכשיו, גילוי נאות, אני כותב בעיתון שלו טור בסוף שבוע, אבל מעבר לזה, צריך לקחת את כמות הכסף שהוא השקיע במדינת ישראל, כמות הכסף שהוא השקיע בהלוואת יהודים אמריקאים לצעירים אמריקאים, תרם, כן, הביא מהכיס שלו הוציא. כמות התרומות שלו לפוליטיקאים במפלגה הרפובליקנית שתומכים בישראל, היא בל תשואה, כולו תמיכה בישראל. אבל מכיוון שאנחנו יודעים שהשנאה מקלקלת את השורה, והשנאה לראש הממשלה היא כל כך גדולה, אם אני מתחבר לעניין של השופרות, שכל מיני, אתה יודע, אנשים... אתה יודע, ברק רביד, רביב דוק וכולי, לא הצליחו להתאפק. וגם בשעה ש, אתה יודע, אלמנתו אבלה, והעיתון אבל, ואנשים, אתה יודע, ובכל זאת, ואתה רואה מכל גווני הקשת הפוליטית, יוסי ביילין למשל, תראה מה הוא אומר עליו, הם לא התאפקו, ודחפו אצבע בעין, והוציאו את הערס שלהם, ואת הרעל שלהם על אדם שהרגע הלך לעולמו, שלא עשה להם שום דבר רע. על זה אמר... עם הכסף שלו גם פולארד הגיע לכאן. בדיוק, ועל זה אמר, ואני קטציאצתי, אז אני אחזור את זה גם פה, רבי צדוק הכהן מלובלין, תחילתו של יצר הרע הוא להיכנס ללב האדם כאורח, ואז לבסוף נעשה בעל הבית על האדם. השנאה הזאת היא הורגת אתכם, מחסלת אתכם, מקלקלת אתכם, זה מגעיל. מגעיל, מגעיל. הלל! כן, ערב טוב. יש לך סיפור. כן, אז גברת סיגל רגב רוזנברג, מנכ"לית קופת החולים מאוחדת, למעשה, לפי מה שאנחנו מבינים ככה, יש גישושים מצד מפלגת ימינה, אולי לצרף אותה לקראת הבחירות לכנסת ה-24. נפתחו מקומות, עכשיו סמוטריץ' פתח את השירות. יש עכשיו זה, תשמע, וישם, ברור, היא מסכימה לעמדות הפוליטיות של נפתלי בנט ואילת שקד. אז אולי באמת, אתם יודעים, בעבר אנחנו ראינו יותר אנשים, חופשי כיפות ככה שפנו אליהם, ועכשיו כנראה, באמת, כפי שאתה אומר, כאשר אין את סמוטריץ' בפינה, פונים יותר כמובן לציבור החילוני. מימינה כמובן הם מכחישים את הדיווח והם מוסרים. ישנן פניות רבות של אנשים אכפתים ומוכשרים המאמינים שנפתלי בנט כראש ממשלת ישראל יטפל בשיקום העסקים. כשתהיה החלטה לגבי מצטרפים חדשים, נשמח לעדכן את הציבור. ואז נראה, אנחנו בטוחים בידיעה שלנו. הלל ביטון רוזן, עוד נמשיך אליך, נחזור אליך. תודה רבה. ועכשיו, בואו נתחיל. הערב בסיפור המרכזי. דריכות בישראל מאפשרות תקיפה מצד החות'ים בתימן, מיד הפרטים. בחירות 2021, פיצול בימין. לאחר שסמוטריץ' עזב את ימינה, עתיד הגוש לא ברור, וקולות רבים עשויים להיזרק. הערב באולפן, יושב ראש עוצמה יהודית, עורך הדין איתמר בן גביר. שם עת, הממחזר. ומי ומה נשען מנחם גשייד, ושעמד מאחורי תחקיר אילנה דיין, שהוא כותב את תורו הפוליטי בעיתון המודיע. המיליארדר האמריקאי ובעלי ישראל היום שלדון אדלסון הלך היום לעולמו בגיל 87. יתר פעילותו תרם אדלסון עשרות מיליונים למחקר רפואי ולפרויקט תגלית. וגם הערבים משתלטים על שטח בגוש הציון. המנהל האזרחי לא מתרגש. הסיפור המרכזי מתחילים.
ערב טוב, צופות וצופים, ערב טוב, בועז. שוב ערב טוב. ערב טוב, בועז, ותשמע, היום עלייה, אפשר לומר, לא דרמטית, אבל חריפה במספר לקחו אותה, אבל בחשבון. המאומתים, אמנם היו יותר בדיקות אתמול, ועל רקע גם הכמויות החיסונים וזה שאני מתחסן, אני כאילו מחר מתחסן, חגיגה. אנחנו רוצים להגיד שלום לאיתמר גרוטו, המשנה למנכ"ל משרד הבריאות. שלום, אדוני. שלום, ערב טוב אריאל וערב טוב בועז. אוקיי, איתמר, בעצם אתה מתחבר לדברים שאמר בצהריים נחמן אש, הפרויקטור של העלייה במספר המאומתים, לא כל כך מדהיגה בגלל שזה מדובר בתחילת השבוע, אבל אתם אופטימיים לקראת העתיד ותוצאות הסגר? כן, אנחנו בהחלט מצפים מצד אחד לירידה במספר המאומתים בעקבות הסגר, מצד שני, אנחנו עוד יותר מצפים גם לירידה במספר החולים הקשים, אם כך שהחיסון יתחיל לעבוד בקבוצת הסיכון העיקרית, שזה מעל גיל 60, שכבר בעצם מתחילה לקבל את המנה השנייה כרגע, ולכן יכול להיות שנתחיל לראות ירידה במספר המאומתים, מספר החולים הקשים, לפני שנראה ירידה במספר המאומתים. פעם אחר פעם, גרוטו, המשרד הבריאות, בתחזיות שלו צודק. מי שעוקב, רואה ושם לב, אבל חברי כנסת ושרים, אתה יודע, שמתעסקים בפוליטיקה, ימשיכו לתקוף. אז מי צודק? טוב, כנראה כל אחד צריך לעשות את תפקידו. אבל אנחנו מסתכלים בקטע המקצועי, אנחנו מנסים לחזות, דרך אגב, זה לא תמיד, אנחנו לא תמיד פוגעים בתחזיות, אבל בהחלט... אבל זה פוגע בך ברמה האישית, אתם מתעסקים בזה ועובדים קשה להצלת חיים. זה פוגע בכם האמירות הללו? אי אפשר להגיד שזה עובר לידינו ולא נוגע לנו ללב, ובטח זה מקשה ו... וזה לא, לא קל כל התקופה הזאת, אבל יחד עם זאת אנחנו ממשיכים קדימה, צריכים להתעלם מהדברים שבצד ולהסתכל קדימה למטרה שלנו, שזה לשמור על בריאות הציבור. Yeah, אני אתחבר למה שאומר, היום שמעתי את פרופסור אתמול, פרופסור חגי לוין, שהיה בצוות המעץ, טוען שהסגר הזה הוא סגר פוליטי כדי למנוע מראש הממשלה, כדי למנוע את המשפט של ראש הממשלה, לתחיית ראש הממשלה. אז בוא תעשה לנו סדר פעם אחת ולתמיד. האם בעצם ההצעה לסגר וסגר, מה שקרה, מעודק, מגיעה מהדרג הפוליטי או מהדרג המקצועי? חד משמעית מהדרג המקצועי, זה היה דרג של כל הדרג המקצועי שנמצא במשרד, וגם יועצים שלנו חיצוניים, הרוב המכריע שלהם, תמיד יש איזה קולות אחרים, אבל הרוב המכריע היו בעד הסגר הזה, ולא היה פה שום שיקול פוליטי, זה היה מה שהוצג עמדת הדרך המקצועי, הוצרה לממשלה, והממשלה אישרה אותה. תראה, הוא דיבר... צריך לזכור שכל הממשלה גם כל הממשלה אישרה אותה, זה לא רק היה... לא, אני שואל, בגלל שבכל זאת זה... אנחנו מדברים על מדען שבכיר, אחד מהמייעצים למשרד הבריאות, לפחות על פי הטייטל שלו, הוא רק יוצא ונכנס למערכת הפוליטית. אז הוא מבחינה לקשור. אגב, למרות שגם קודם לכן שמענו ממנו אמירות פוליטיות. אבל אתה עצמך, אתה נפגעת קשה, אתה הותקפת לא מעט על ידי פוליטיקאים. זוכר הופעות שלך בכנסת, באמת, היה תחושה לא נעימה לראות פוליטיקאים תוקפים אותך. מאידך, צריך לומר, גם היו שרים בזמן אמת, שגם כשאתם היה לכם, נאמר, נדמה לי השר בנט, היה באופסייד מולך ומול סדצקי ומול סימנטוב, בר סימנטוב. איך אתה מנתח את החוויה הזאת מולם? זה הכל היה פוליטי? לא, דווקא אני חושב שבחלק מהמקומות היו גם שאלות שפוליטיקאים שאלו שאלות גם סבירות ודחו לכיוונים גם בהיבט המקצועי. בסוף, זה היה בתחילת הדרך, דרך אגב, ואני לא לחילוקי דעות עם בנט אף פעם, אבל אולי עם אחרים היה לו, אבל באמת הדרג הפוליטי לפעמים בשלב שכולו פחות ידענו כולנו, אז לחצו לכל מיני כיוונים, לעשות עוד בדיקות, לעשות עוד דברים, להתנהל קצת אחרת, אבל בסופו של יום אני חושב שרוב המתקפות היום הם כבר מסוג אחר, שבאמת יש להם איזשהו גוון פוליטי פחות מקצועי. כתבת מכתב נגד בעצם הרעיון הזה של, או הרצון הזה של אוחנה, או אי רצון לחסן מחבלים. מה בעצם עומד מאחורי זה? קודם כל לא התייחסתי למחבלים, התייחסתי לאסירים. אסירים באופן כללי, שכולל גם אסירים ביטחוניים מן הסתם. אין ספק שזה שונה. בסופו של דבר... זה התפיסה שלנו, אבל אומרת כאנשי רפואה, שבעצם גם לפי שבועת הרופא והכללים האתיים הרפואיים, שצריך לטפל בכל אדם. גם החוק לדעתי קובע את זה, שבעצם למעשה אנשים שנמצאים בבית הסוהר, הם זכאים לשירות רפואי, אי אפשר לשלול את זה מהם. ולכן אנחנו חשבנו שאם מחסנים במקומות אחרים, אנשים מעל גיל 60, גם את האסירים, שזה בעצם הקופת חולים שלהם, היא
שירות בתי הסוהר צריכים גם לקבל את הטיפול, כמובן שגם אני חושב שגם הסוהרים וגם הוועדת תיעדוף הגדירה גם את הסוהרים בקבוצת סיכון, ואנחנו רואים גם אותם שצריך לחסן. זאת אומרת, אגב, זה לא רק אני אתערב שנייה בשיחה, אני אגיד לך, בועז, אני חושב שזה העץ הלא נכון שאוכנה עלה עליו. אי אפשר להניש את האסירים הרגילים, ויש עשרות אלפי אסירים, ולסכן אותם רק בגלל האסירים הביטחוניים. נכון, זה מחיר שמשלמים, אבל כאילו אני חושב שזה מלחמה מיותרת, וצריך למצוא פה את הפתרון, אבל זה רק אני. אני חוזר איתך לחיסונים, ולפני שנגיע לקטע הטוב בחיסונים, אני רוצה שתתייחס לדברים שאומרת דוקטור הילה אלרואי פרייס, היא אומרת ש-17% מהמאושפזים קשים הם קיבלו חיסון ראשון. מה זה אומר? זה בעצם אומר שהם נדבקו במחלה או לפני שקיבלו את החיסון, או בימים הראשונים שאחרי שהחיסון עוד לא מתחיל להיות יעיל. אנחנו יודעים שהמנה הראשונה של החיסון מתחילה להיות אפקטיבית אחרי שבועיים לפחות, וגם זה לוקח לזמן להתפתח. ולכן זה לא מפתיע שאנשים בסך הכל, למרות שרוב האוכלוסייה הזאת הרי מחוסנת היום, אז יש בה גם אנשים שהספיקו לדבק לפני שהם חלו. זאת אומרת, זה לא בהכרח הם נדבקו אחרי מתן החיסון, כי אנחנו מבינים שהחיסון נותן... יכול להיות שהם נדבקו גם אחרי מתן החיסון. אנחנו לא מצפים שהחיסון יעשה איזושהי עבודה לפני שבועיים. אבל אמרו שיש 50-60% גם אחרי החיסון הראשון, שנותן סוג של הגנה מפני הדבקה. לא, או שזה לא קרה? אבל זה מתחיל אחרי שבועיים. 50% אחרי שבועיים, וזה יכול להגיע... זאת אומרת, מחר אני מקבל את החיסון. זה יכול להגיע ל-80. זה יכול להגיע 80-90% אחרי שלושה שבועות, יש נתונים, ואחר כך מקבלים את המנה השנייה. יש נתונים כרגע, זה משהו שמתעדכן, ואתם יודעים על נתונים... אונליין, בזמן אמת, לגבי באמת מידת החיסונות? אנחנו בהחלט ראינו, דרך אגב, מחקר שכבר בכללית עשו זה בדיקה ראשונית, ומצאו גם כן נתונים שמראים שבאמת החיסון מגן על האוכלוסייה, לעומת אלה שלא קיבלו עדיין את החיסון. וגם הנתונים שלנו מראים שאם מסתכלים על יש מספרים, יש אחוזים, פרופסור גרוטו? יש מספר? אני לא ראיתי עדיין את לא ראיתי עדיין את המספרים שלהם, אני ראיתי רק את הכותרת, עוד לא הספקתי לקרוא את המאמר עצמו. אבל כן ראיתי בנתונים שלנו שאחרי 15 יום, זאת אומרת רוב המקרים האלה זה אנשים שנדבקו ב-14 יום הראשונים, אחרי 15 יום זה מתחיל לרד בצורה משמעותית. אני רוצה לשאול אותך לסיום, שמענו שיש כמה מאות מורים במערכת החינוך שלא מוכנים להתחסן. איך אתה רואה את זה? תראה, אין לנו חובת חיסון. בסך הכל, המטרה של חיסון המורים זה להגן על המורים. כן, אבל המורים זה מחנכי הדור. זה בסוף להגן עליהם בני הדבקה. אני מסכים שבאמת הם צריכים להיות דוגמה אישית לאנשים האחרים, אבל בסופו של דבר אין לנו חובת חיסון בישראל. גם לא כל הצוות הרפואי, דרך אגב, אבל יש דרכון ירוק, שאומנם אמרתם בסוף שסנקציות לא יהיו, אבל יש דרכון ירוק שאיתו יש עטבות, אז אולי מי שלא מתחסן לא יכול להיכנס לכיתה. נכון, נכון. למשל, הדבר הכי בסיסי, מישהו נחשף למטופל, נגיד יש כיתה עכשיו, שבה יש חולה והמורה לא התחסן, המורה צריך להיכנס לבידוד. אם המורה מחוסן בשתי מנות, אז הוא כבר לא צריך להיכנס לבידוד. אני אגיד לך יותר מזה, אם אני הייתי יודע, פרופסור גוטם, אני יודע שמורה בבית הספר, המורה של אחד הילדים שלי, מסרב להתחסן, אני לא מוכן שיום שייכנס לכיתה, כי בינתיים אין חיסונים לילדים, אנחנו עדיין לא נמצאים במקום של חיסון לילדים, אם אני מבין נכון, זה בהמשך הזמן, אז יהיה כאילו מוקדי הדבקה בבתי הספר. בכל בית הספר, לא רק בכיתה. וכבר עכשיו היו מוקדי הדבקה בבתי ספר. בהחלט, אבל בתי ספר יכולים להישאר מוקדי הדבקה כילדים לא מחוסנים, מצד שני ברור שאפשר לדרוש את זה ממורה, אני מניח שבסוף כאילו אי אפשר לחייב אותו, אבל יכול להיות שיהיה לחץ של הורים במקומות מסוימים, שיביאו את המורים כן להתחסן. פרופסור איתמר גרוטו, המשנה למנכ"ל משרד הבריאות, תודה רבה שהצטרפת אלינו. תודה רבה. תודה רבה וערב טוב. ערב טוב. טוב, נצא להפסקה קצרה, ואחר כך נהיה עם איומים של החותים מתימן. תיזהר. חריף, זה מסתור חריף. חבל לך על הזמן החותים האלה. פרסום. חזרנו, לנו אין תרגילי עוקץ, אבל עוד מעט תלמדו איך בן אדם, איך כותב טור בכיר, בעצם לא כותב אותו, הוא עושה קופי פייסט מכותבי טורים אחרים, מפורסמים אחרים, סיפור מצחיק מאוד של מוטי קסטל, וגם אנחנו נעסוק כמובן בפטירתו של שלדון אדלסון, ונהיה עם עורך דין איתמר בן גביר, אבל עוד לפני הכל... החוטים, המושכים בחוטים. הביבי, תימן, חוטים... חוטים, חוטים. חוטים. קובי פינקלר, פרשננו הצבאי, שלום. שלום, ערב טוב. אם כן, מה רוצים החוטים מאיתנו?
הרותים רוצים לפגוע בנו. זה מידע שמתקבל אצלנו כבר מזה זמן, ולאט לאט מתגבשת בקהיליית הביטחון שלנו. עובדה מוגמרת שהחותים מתכוונים לפגוע במתקני הנפט שלנו, במתקנים אסטרטגיים שלנו, וזאת לעשות בעזרת גם טילי שיוט, שזה נשמע אמנם מי יודע מה, אבל טילי שיוט משהו קטן שאפשר לשגר אותו למרחק של 2,000 קילומטרים, והוא נע והולך עד אשר הוא מגיע לנקודת המטרה שלו, ולכן צה"ל נערך בכל הדרכים, גם בים, כן, גם בים, תפרצו לעצמכם איך שאתם מבינים את הדברים הללו, גם ביבשה וגם באוויר. ואמש נפגש ראש המוסד יוסי כהן עם שר החוץ האמריקני היוצא, מייק פמפאו, מציג בפניו שתי עובדות. העובדה הראשונה, את הסיפור הזה של החות'ים בתימן. החות'ים בתימן זה משהו כמו חיזבאללה בלבנון. מי שלא מכיר את כל העסק, זה משהו קטן, כמו של החמאס בעזה, הרבה יותר מסיבי, הרבה יותר נועז, הרבה יותר איכותי. בוא ניתן בהם סימנים, קובי. בוא ניתן בהם סימנים, מי הם החות'ים? החות'ים הם המיעוט השיעי בתימן, הם ממומנים בכבדות על ידי איראן, מקבלים נשק איראני. יש להם הצלחות אדירות בקרב, וסך הכל הם די השפילו את הצבא הסעודי, ואם אני מבין נכון, זה איום לא פחות רציני, נניח, מבחינת היכולות, נניח כמו החיזבאללה. נכון, אבל עצם העובדה שהרבה יותר מאשר החיזבאללה, אתה צודק, הראל. צריך לדוגמה, ספינה ישראלית, אזרחית או צבאית, שיורדת מפליגה מנמל אילת לכיוון הים האדום, דרך מצרי טיראן, אותם אלו שזכורים לטוב ולרע ממלחמת ששת הימים, ספינה כזאת עלולה להתקל במתח של טילים לא למרחק של 2,000 קילומטרים. הם מאוד מדויקים, מאוד איכותיים הטילים שלהם, מאוד, כמו שאמרת, קשורים קשר הדוק לאיראן, ולכן כאשר מציג ראש המוסד את הנתונים הללו בפני שר החוץ האמריקני, זה ממהר הערב בעקבות המידע הישראלי. כן, אני חוזר על זה פעם נוספת. בעקבות המידע הישראלי, לא בעקבות מידע אמריקני, להוכיח עד כמה אל-קאידה, שקשור מאוד גם בסיפור הזה, וכמה החות'ים בתימן קשורים אחד בשני, ממומנים על ידי איראן, ולמרות חיסולו לפני כחצי שנה של אל-בקרי, סגנו של בן לאדן, באיראן, למרות הכל, האל-קאידה הזה ממשיך חי, נועה, נושם ובועט, לכן מדינת ישראל נערכת בכל הצירים. אחד הצירים זה ציר דיפלומטי, לנצל עוד 8 הימים האחרונים לממשל האמריקני, וזאת התוצאה. קובי פינקלר, פרשננו הצבאי, תודה רבה. החות'ים הם חות'ים. טוב, צריך לומר, ואנחנו עכשיו עוברים לחלק אחר בתוכנית שלנו. היום הלך לעולמו שלדון אדלסון, באמת אחד התורמים הגדולים למדינת ישראל, לעם היהודי, לחיזוק ולעוצמה של מדינת ישראל, גם בהשפעה שלו בפוליטיקה האמריקאית, גם בעובדה שהאיש הזה בעצם הביא בכספו עשרות אלפי צעירים אמריקאים לביקור בארץ. אין בכלל ספק שמדובר בדמות גדולה מהחיים, במשיכו של מנטיפיורי ודמויות כאלו, וכולנו מצרים על כך. אנחנו רוצים להגיד שלום לעורך ישראל היום, בועז ביסמוט, גילוי נאות, אני כותב בישראל היום. בועז, סכם לנו, אתה יודע, קשה ובטח לא בזמן כזה, אבל בכל זאת, איך אתה רואה את האבדה העצומה הזאת היום? שאמרת בעצמך, ודעה עצומה, באמת עצומה, זאת אומרת, אני לא אגזים ולא אפריד כאשר אני אגיד שהנינים של הנינים שלי יספרו שסבא שלהם הכיר או עבד, היה פקוד של מר אדלסון, רוצה לומר, היה מונטיפיורי, היה רוטשילד בתקופה מסוימת, ועכשיו בתקופה שלנו זכינו להכיר מקרוב את מר אדלסון, אחד הנדבנים הפילנטרופים הגדולים, ואחד שכל חייו, זאת אומרת, היו מוקדש, הקדיש את חייו למען אידאה שהיא ארץ ישראל, עם ישראל, מדינת ישראל. איש עצום, באמת איש עצום. כן, ובועז, גם המעורבות שלו עם אמריקאים, הניסיון הזה לעזור לטראמפ, זה בא ממקום של לסייע לישראל. אתה, מי כמוך, היית המון שם, גם לצידו של טראמפ, עם אפילו רעיון. ראית את זה מקרוב, וזה האיש שבעצם שם את הכל כדי לעזור לישראל. אבל זה לא רק טראמפ, זה יכול להיות בוש האב, זה יכול להיות בוש הבן, זה יכול להיות קלינטון הרץ. אתה יודע, מר אדלסון יצא לו להיות ולהכיר הרבה מאוד מועמדים וראשי מדינות, והייתה לי הזכות להשתתף בחלק מהפגישות האלה, וזה פשוט היה מדהים לראות עד כמה הנושא חשוב ביותר,
היה אף פעם לא, הוא אף פעם לא, אף פעם לא קידם את העסקים שלו, היה רק דבר אחד, זה היה איך הוא מקדם את האינטרסים של עם ישראל, מדינת ישראל, ארץ ישראל, והנה אנחנו היום יכולים, זאת אומרת, אני כבר חושב שזה כבר לא סוד, יודעים כולם שהיה לו חלק לא קטן, אם זה בעברת השגרות לירושלים, צריך להגיד את האמת היום, אם זה בהישגים האחרונים שהיו לנו, אני גם חושב עכשיו על יונתן פולארד, שחזר בנטוסו, אני יודע גם כמה הוא פעל, לא רק מול הנשיא הזה, מול בושה הבן, אבל דבר אחד אני חייב להגיד, אתה יודע, הדבר היחידי שמנחם אותי ביום עטוב שכזה, כי הכרתי אותו היטב, ואהבתי אותו מאוד, ברכתי אותו מאוד, זה שמר אדלסון תמיד זה היה, תמיד באו בשניים, זאת אומרת, מר אדלסון אי אפשר לנתק אותו מרעייתו, דוקטור מרים אדלסון, הם היו תמיד יחד, תמיד יחד, בכל הזדמנות, בכל מצב, אם הוא לא יראו אותה שתי דקות, איפה מרים, הוא תמיד היה שואל, ודוקטור מרים אדלסון ממשיכה את דרכו, היא בדיוק, הם והיא חושב בדיוק את אותו הדבר, כך שאיבדנו אצל הזוג הנפלא הזה חצי מהזוג האוהבים האדיר הזה של, עוד פעם אני אומר, ארץ ישראל, מדינת ישראל, עם ישראל, שהיה כל כך יקר להם, ודבר אחרון אחרון, חושבים אדלסון, חושבים מיד, אתה יודע, מטוסים, מטוסים פרטיים, מיליארדים יוקרה, ואני דווקא זוכר אותו, אתה יודע, יום אחד הוא מגיע ובוא נלך לצהריים, ואז אמרתי, בוא נפתיע, והלכנו לאכול אצל שמש, מי שמכיר בשכונת התקווה, לא היה מאושר ממנו, כזה היה אדלסון, אהב את כולם, אהב את העם. וצריך לומר, ותכף נדבר על זה עם חנן עמיור, שינה את מפת התקשורת הישראלית. האיש הזה, מעבר להכל, גם היה צריך לקבל פרס ישראל על האופן שבו הוא הפך את התקשורת למגוונת יותר, והצליח לנצח מונופול דורסני, אבל זה בימים אחרים עוד נדבר, כבר נדבר על זה. בועז ביסמוט, עורך ישראל היום, אני מאוד מודה לך שאלה. תודה. תודה לך, ארל, תודה. תודה. ועכשיו בוא נראה דברים שאומר ראש הממשלה היום. קשה לתאר את מה ששלדון עשה בשביל העם היהודי ומדינת ישראל. לא רק התרומה שלו, התרומה הכספית שלו היא עצומה למוסדות רבים, למחקר רפואי, להשכלה גבוהה, למחקר רפואי ולמדעי, לאוניברסיטת אריאל ולכל דבר, מתגלית וכל הפרויקטים האדירים שהוא עשה. אבל צריך להבין ששלדון היה פטריוט יהודי ענק. והוא פעל לחיזוקה של מדינת ישראל, לחיזוק מעמדה בארצות הברית, לחיזוק הקשר עם התפוצות. ההשפעה הזאת תהיה עמנו לדורות. יהי זכרו ברוך. חבל על דאבדין, ואיתנו באולפן חנן עמיור, עורך פרספקטיבה ומחבר רב המחר, איך מהנדסים, הסדנה להנדסת תודעה. טוב, באמת, עכשיו קח אותנו למקום התקשורתי, במקום שלו, בשינוי מפת התקשורת הישראלית. כן, הוא נכנס למעשה בשיא שנות הכוחנות וההיבריס של נוני מוזס. אנחנו כבר כל כך רחוקים מזה שבטח הצעירים לא מכירים, ואנחנו הוותיקים מתחילים, זה מתחיל להתעמם בזיכרון, אבל אני אזכיר, זאת הייתה שליטה ללא מצרים. של אימפריית ידיעות אחרונות. גם בטרינט וגם בוויינט, שהייתה, לא היה לה מתחרים. גם חלק לא ידעו בכלל שיש משהו אחר, הם לא הבינו גם. וגם בעלות על כלי תקשורת משודרים. הבן אדם שלט פה בצורה, עזוב את היקפי השליטה, את אופי השליטה, שהיה מאוד כוחני. השחית את התקשורת הישראלית. השחית אותה לגמרי, החזיק פה למעשה את כל הציבוריות בגרון. באמצעות הרשימות שלו ובאמצעות הגזרים, שזה כתבות החנופה והמקלות, שזה התחקירים המוכנים במגירה, תחקירים קטלניים, וכולם, כולם נכנעו לו, ולמעשה הוא ניהל פה את העניינים. כשאני אומר כולם, אני כולל בזה ראשי ממשלות. עד שהגיע בנימין נתניהו, שלא הסכים להתכופף ולקבל עליו את הצוות, את הלפיתה הזאת, ואז הוא עשה את טעות חייו, הוא היה אז באמת בשיא כוחו, אני חושב שהאימפריה שלו, הוא תומחרז ב-2.2 מיליארד שקל. וזו חברה פרטית, אז אנחנו לא יודעים כן, אבל כאילו, להבדיל מהיום. לא, בכל מיני, לא אני זוכר. כן, אני אומר. למעלה מ-2 מיליארד שקל. ואז הוא החליט שהוא נכנס בנתניהו, כי הוא חשב שמה שעבד לו עם כולם, יעבוד לו גם עם נתניהו. אבל הפיתול במעלה הדרך שהוא לא לקח בחשבון, זה ששלדון אדלסון לא יסכים לראות את הדבר הזה,
ויחליט להכניס לו מתחרה, ופשוט להוריד אותו מנכסיו, גם החומריים, אבל גם מבחינת השליטה שלו הרגה, בתוכן. התחרות הרגה, טוב, אני צריך לחשוב, אני חושב בו, אז יש פה איזה קשר, יש פה שני נתיבים היסטוריים. אחד הנתיב ההיסטורי, מה שקרה לכל הפרינט בכל העולם, הפרינט הולך וקמל וגוסס, וזה היה מגיע במוקדם מאוחר גם לידיעות אחרונות. דבר שני, הוא לא העריך באמת את כוחו של שלדון, את הכיס העמוק, את היכולת להעמיד כלי תקשורת שעומד מול... אולי גם את העקשנות, את העקשנות, ללכת עד הסוף. אתה יודע, אתה מתחיל עם חינמון בכלל, אתה לא מתחיל עם... ההתחלה של ישראל היום, אני זוכר שהתקשרו אליי, הייתי אז דובר בעיריית מוצקין, אתה שואל עוד כמה חודשים עומד לצאת עיתון, אנחנו רוצים לשלוח לך הביתה באופן קבוע, אתה מוכן לקבל? ככה זה התחיל. אגב, רק לפני שנה בערך התחילו עם המנוי, עד אז חינם. ולמינויים הביתה אני מדבר. אז זה מראה לך את העקשנות גם שלה, זה לא משנה, הכיס פתוח עד הסוף, אני הולך עד הסוף. אני אגיד משהו, היום ראיתי שבוויינט, המכונה בחלק מהמקומות טמקה, הודיעו על מותו של... אלי מורים. אלי מורים. אלי מורים, כן. אז קודם כל בוא נגיד ככה, אני לא יודע כמה הצדקה נותן נוני מוזס, אבל אין לי בכלל ספק שזה לא מתקרב לרמות הצדקה של מר אדלסון. שאנחנו עוד יודעים עליהם, לא מה שאנחנו לא יודעים. אף אחד לא יכול להגיד על מר אדלסון שהוא דרס ילדה, כן? זה לא אפשר להגיד. אני רוצה להגיד ש... ואני חושב שמה ששלדון עשה, ואני אומר את זה, שוב, גילוי נאות, אני כותב בישראל היום, אני גאה לכתוב בישראל היום, רק בגלל הדבר הזה שהוא באמת גרם לחופש עיתונות בישראל. הוא יצר מאזן, הוא יצר ריווח, וזה חשוב מאוד. אני רוצה להגיד שני משפטים, אחד על נוני ואחד על שלדון אדלסון. קודם כל נתחיל מנוני. אם נוני לא היה מתנהג בצורה הכוחנית והאנטי-עיתונאית שהוא התנהג, באופן הברוטלי הזה, יכול להיות שהעיתון ישראל היום לא היה קם, וכמו שאמרת, הדעיכה של אימפריית ידיעות שהתחילה למעלה משני מיליארד שקל, והיום היא תומכרה ב-500 מיליון שקל בלבד, היא הייתה הרבה יותר איטית, ואולי אפילו לא היינו מגיעים לנקודה הנמוכה הזו. אבל יותר חשוב מזה, אני חושב שההצלחה האדירה של שלדון במהלך הזה שהוא עשה, היא לקח בשבילנו גם לימים האלו. מכיוון ששלדון אדלסון בא והחליט להילחם במונופול שהיה נראה לנו בלתי ניתן לשבירה. וזה לקח זמן, וכמו שאתה תיארת בו, אז הוא התעקש על זה, והוא הפגין נחישות ומחויבות ואכפתיות, ובסוף הוא הצליח, הוא בסוף ניצח את זה, ואנחנו נמצאים היום בימים שאנחנו רואים מונופולים רבי עוצמה כמו פייסבוק וטוויטר, שעוד פעם הם מציבים בעולם, לנו... שים בעולם, מה שעשו פה בעולם. הם מציבים לנו את כך... חבל ששלדון לא איתנו כדי לייצר את לא, התחרות. אבל רוח האדם שהוא הפגין, היא נותנת לנו לקח, שגם מונופולים אפשר. שנראים בלתי ניתנים משבירה, כמו שהיה נוני בשעתו, אם באים אנשים כמו שלדון ונותנים את, את כל מה שיש להם, ומפגינים את הנחישות ואת האכפתיות ואת הלב הפתוח ואת ה... ואת חבל שאין הרבה כאלה. אז גם אותם אנחנו יכולים לנצח. טוב, לעונג, חנן אמיור, עורך פרספקטיבה, ומחבר רב המחר, הסדנה להנדסת תודעה, רוצו להזמין אותו, אם לא קראתם אותו עדיין, כדי שתבינו על מה הוא מדבר פה. נכון. באופן העמוק ביותר, גם תקראו עליי קצת. תודה, סתם, זוכר. תודה, חנן, ותראה מי הגיע אלינו. תוך כדי שחנן פה, מי נכנס? מספר 2, 3 ברשימה, כמה? לא יודע, בינתיים אני לא יודע. יש כאן מי שממנה... שלום לעורך הדין, נתאמר, יש אנשים שלא מכירים אותך, אני יכול להציג אותך? בוודאי, שאלה, בוודאי. זהו עורך דין, נתאמר בן גביר. אתה גם צריך לקרוא את זה, אני מבין. כן, אני לא כל כך מכיר את האיש. לא מכיר את השם. והוא חבר עוצמה יהודית, כן. עצמאות או עוצמה? עוצמה יהודית, כן. עדיין לא בציונות הדתית. אולי תשנה לעוצמה ציונות הדתית. אנחנו לא בציונות הדתית, הבנתי. צריך להיות עם צבע מסוים כדי להיות ציונות הדתית. אתה אמרת, אני לא חושב זה. זה לא, המפלגה הציונות הדתית. טוב, תדבר איתנו ברצינות. היו גישושים מצד בצלן? לא היו שום גישושים, ואני אומר כאן, באולפן שלכם, בצורה הכי חד משמעית. צריך שיהיה חיבור, חיבור גדול. חיבור עם בצלל, וחיבור עם נועם, וחיבור עם אלי ישי, וחיבור עם כל הגורמים שיכולים להוביל, כי יש הזדמנות, יש הזדמנות, וכי אחרת לא תהיה ממשלת 61. אני קורא מכאן לכל הגורמים להפגין אחריות, להתחיל לדבר, לנהל מסע ומתן, קצר, מהיר, אפשר לעשות את זה. אני מזכיר שבמועד א' עשינו חיבור, לדעתי לא מספיק רחב, אבל עדיין היה שום הבית היהודי, והיה סמוטריץ' והיו אותנו, אני מזכיר לכם מה אנחנו ויתרנו בשביל החיבור הזה. אני חושב שאפשר לנצח, לעשות חיבורים טובים ולהצליח. היה כאן אתמול בצלאל סמוטריץ', שאלנו אותו אם הוא לא פוסל אותך, הוא פשוט התחמק מתשובה. שאלנו כמה פעמים, התחמק מתשובה. ואני רוצה לספר לך משהו שאני יודע ממנו, ואנחנו מפרסמים אותו כאן לראשונה, הראל. סמוטריץ', התכנון הראשוני שלו, בשלבים של התוך שבועיים, שבוע וחצי, זה לסגור עם נועם.
אתם לא, לא בכיוון כרגע. אני קודם כל מאחל לבצלאל הצלחה שיסגור עם מישהו רוצה איך שהוא רוצה. יש שני דברים שאנחנו יודעים. אם הוא יפנה לך דקה 90. אבל נגיד ככה, יש שני דברים שאנחנו יודעים. א', נקודת המוצא שלי שהוא בסופו של דבר חוזר לבנט. זה הערכה שלי, ככה אני מעריך. הרי לא הוא ולא בנט לא צירפו, לא עשו כאן איזה שהם צירופים, הכניסו דמויות חדשות. ולכן אני מניח שבסוף יהיו כאן שתי מפלגות. המפלגה של בנט ובצלאל ומפלגה אחרת. לגבי נועם, לא נועם, אני חושב שדי ברור היום. אתה יודע, 84 אלף קולות שקיבלנו במועד ב', 20 אלף קולות שקיבלנו במועד ג', זה בכלל לא משנה. ה-20 אלף, ה-84 אלף, זה משהו שיכול להציל את המחנה. אז לכן, אני מעריך שמי שרוצה להקים חיבור גדול... הנה, יש לו טלפון, אולי סמוטריץ' מתקשר אליך. מרזל, מרזל. אוקיי, הבנו את העניין של החיבור הגדול. שמי רוצה שרוצה... אני שואל, תראה, אתם תוכלו להסתדר, או שהאדם הרע ביניכם הוא במקום כזה שאין מצב שאתם יכולים כאילו לשבת ביחד? תראה, קודם כל... יש דם רע, צריך לומר. א', אתה צודק. תראה, במועד א', היינו ממש... נופת צופים. צוימת חמד. לא, ברצינות, העוזרים שלו באיזשהו שאלה, אורי, תשמע, אתה נותן יותר מדי מחמאות לבצלאל בתקשורת. אני היינו, הייתה כימיה טובה. לצערי, היה דם רע מאז. אני שם הכל מאחורה. אבל מצד שני שיהיה ברור כאן, זה לא שאני יושב ומחכה לטלפון של בצלאל, אני עובד קשה, אני עובד על אתם חיבורים. אתם רצים בכל מקרה. בוודאי. לא, שאלה... לא מעניין אתכם כלום, גם יש לך חיבורים אחרים, כן, יש דברים מעניינים. כן, כן, לא, כן. תפנק. אתה תקבל. לא, עכשיו, תן איזה משהו. אני, אנחנו, יש מעורבים בזה רבנים, מעורבים בזה... לא, אבל הוא שואל חיבורים, הוא שואל מפלגות. אז אני אומר, מעורבים בזה רבנים, מעורבים בזה כל מיני זרמים, אנחנו רוצים להציג חיבור גדול, אנחנו נציג חיבור גדול. אנחנו לרוץ עוצמה יהודית ודאי שרצה, בעזרת השם, בחיבור כמה שיותר גדול. אז בואו נסכם רגע ככה. אומר בכלל, אומר קודם פה, בואו עורך דין איתמר בן גביר, הוא קודם כל אומר בכלל, בצלאל עושה פה, ובנט הם פה, עושים פה סיבוב, והתחברו ביחד. זה לא השתעתי, הסיבוב הוא נכון. אני אמא, לא סיבוב, והם עושים פה... יותר עדיני. מסע. מסע ומתן. אז בסוף זה יסגר בחזרה. זה סיבוב, הם אומרים לציבור מפלגה וזה. אומר בבי, בנקודה בי, אומר, תראה, אם אני לא פוסל, כלומר, לא פוסל, דם רע, מה דם רע, הם ייתנו לנו את מה שאנחנו רוצים. לא, לא, אני לא רק לא פוסל, לא הבנת אותי, אני קורא. קורא? אני קורא, אני חושב... לא, בסדר. אני אגב חושב שכל מה שבצלאל היה צריכים באולפן כאן, ומתראיין ואומר דברים נכונים, הציונות הדתית צריכה להציג מפלגה, המפלגה צריכה שתהיה לערכים, ויש אג'נדה, ויש עניין של ממשלת 61, ואין דבר כזה לרוץ עם לפיד ועם כל מיני כאלה. הכל הוא צודק. אני רק אומר שבסופו של דבר, אם תהיה כאן מפלגה של בנט ושל גורמים אחרים, אנחנו נריץ מפלגה שכוללת חיבורים טובים, שתהיה בית גם לציונות הדתית, גם אגב לא רק לציונות הדתית. אנחנו לא רק מגזרים. אני מדבר לכולם, אני מדבר לשכונות, אני מדבר לעיירות, לערים, אני מדבר לעם ישראל, ואני חושב שאפשר להצליח. כמעט שכנעת אותי. כמעט. אתה כבר לא יודע למה להצביע, אתה בסדר. אני לא יודע, יש פה כל כך הרבה אפשרות הצבעה. לפחות נשארת בימין. אבל יש לי, אתה יודע, שמאלני בלב, אבל בימין בעזר. אתה יודע, מה לעשות, זה הנשמה שלי. הוא יודע את זה, ואיתמר יודע. טוב, עורך דין איתמר בן גביר, עוצמה יהודית. חן חן. תודה שבאת לאולפנינו, ושיהיה, כמו שאנחנו אומרים לכולם, מי שמשתתף בבחירות, שיהיה בהצלחה. אני לא אומר לכולם, אני לא אומר לכולם. אתה אני... אני לא אומר לכולם. אני אדם מנומס, הוא מכיר אותי הרבה שנים. טוב. עכשיו, סיפור, אני חושב מגניביישן. למה הוא כל כך מגניב? אתה זוכר את האדם בשם מנחם גשייד? אני מכיר אותו מגיל אפס. לא, אני לא מכיר אותו. לא אישית, מכיר. איך הוא התפרסם לאחרונה? מדובר בחסיד גור, קוד בעל טור בעמודיע, לובי, לא יודע, כאילו יש טענות כלפיו שהוא גם לוביז וכולי. לא, אני כתב דמרקר. מקושר, מקושר. מקושר מאוד. אתה זוכר את העוקץ שעשו לעורך דין רוט, דוד רוט בתוכנית עובדה? אז מי שמביא אותו לעוקץ זה גשייד, שאחר כך כותב מאמר בישראל היום שבו הוא טוען, בכלל לא עשיתי עוקץ, אני להפך, גם בי שיתו, אבל שמעתי שמועות שהם כאילו הכניס כאילו שבסביבת ראש הממשלה יש דיבורים על כך שאחד מבני משפחתו, שבני משפחתו של אחד השופטים במשפט נתניהו, מביע עמדות נגד כן. נתניהו. עכשיו, למה זה חשוב? רגע, עורך, למה זה חשוב? כי זה מדבר על אמינות, נכון? בא בן אדם, אומר דבר מאוד מאוד משמעותי. אומר, אני שמעתי במו אוזניי שהוא, שמדברים את הדיבורים האלה, את הדיבורים הלא יפים האלה. מוטי קסטל שלנו מצא משהו מאוד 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 מעניין על מר גשייד. בוא נראה. לאחרונה ובעקבות תוכנית עובדה עלה שמו של מנחם גשייד לכותרות כמעורב בקנוניה בת תיווך לכאורה בין עורך דין אריאל רוט
לגורם כלשהו במטרה להקליט קרובי משפחה של שופטי נתניהו. אולי לא כולכם מכירים את שמו, אבל גשייד הוא עסקן ואסטרטג הלוחש על אוזנם של לא מעט פוליטיקאים. את כוחו והשפעתו צבר גשייד, בין היתר, מכוח תפקידו כפרשן הפוליטי הבכיר ועורך בעיתון המודיע. את הטור המרכזי לשבת הוא כותב כבר שנים רבות תחת השם מם קרמלי. לפני מספר שבועות יצא לי לקרוא. הנה דוגמה. הנקודה היא שבה נתניהו ניצח את גנץ עלולה לסמן גם את רגע הסדק שלו כראש הממשלה כבר 12 שנה ברצף. טקסט מופלא. הבחנה מעניינת. כך כותב ירון אברהם בן 12, יומיים קודם לכן. איזה צירוף מקרים מדהים. בואו נמשיך. וואו, ממש מילה במילה. אפילו הסוגריים אותו הדבר. וגם סימני הפיסוק. מעניין איך יצא להם לכתוב אותו הדבר בדיוק. טוב, אולי זה חד פעמי. אז המשכתי לקרוא. החלטה אחת כבר גמלה בלבו של גנץ. כל עוד הוא יושב ראש המפלגה, כחול לבן לא תתמודד עצמאית בבחירות. מעניין. ממש עבודה עיתונאית למופת. העיתונאי שלנו מקושר. האסטרטגים של גנץ מתדרכים אותו ומספרים לו את צפונות ליבו של גנץ. רק ש... שוב זה נשמע מוכר. אחד לאחד, מתי תוכפלד, ישראל היום, 24/12, יום קודם לכן. יש מצב שגשייד פשוט גונב טקסטים שלמים לא? רעידת האדמה לא נובעת מהערך האלקטורלי שעבד לליכוד, אלא מהמשמעות הפוליטית. אם אלקין יכול, כל אחד יכול. מסך הברזל נשבר. אוי, אתרה גרמן. אלקין מסתובב כבר 14 שנים במסדרונות הכנסת. רגע, זה 14 שנים או 24 ברצף? טוב, בטח המקלדת נלחצה לו בטעות. לימור לבנת, מתי תוכפלד, וואו, הוא ממש אוהב את הבן אדם. רגע, למה אנחנו סתם יוצאים עליו? הנה פה, הוא דווקא כן מצטט לרגע את מתי תוכפלד. אז למה לא לספר שגם זה מתי תוכפלד, וזה, וזה? בעצם, מה מסתבר? דרה גרמן, יוסי ורטר, דפנה ליאל, רותם שטרקמן, וואו. טור שלם של שרה ליבוביץ' דר במגזין ליברל. בואו נמשיך עוד שני עמודים. חני עמית, אורן אזולאי, אמנון הררי, המון ירון דקל. ועוד קצת, משה גורלי. טוב, הטור הזה לא מקורי בכלל. זה אמנם הרבה עבודה לעבור על כל אתרי החדשות, לדלות ולגנוב משם את קטעי הטורים הפוליטיים, אבל יודעים מה? אולי מנחם שלנו היה עסוק. באמת, הגיע חמישי בלילה, לא הספיק לרשום טור פוליטי, ומידר הגיעית החליט לקבץ את הטורים. כי בואו, אי אפשר להשאיר את קוראי המודיע הנאמנים ללא טור פוליטי לשבת. והם גם בטח לא מכירים את הטקסטים השונים, וגם בינינו. למה מאיתנו לא יוצא כל בוקר לגנוב טקסטים מכל כך הרבה אנשים? אז הלכנו שבוע אחורה. אוי, חגי סגל, מנחם רעת, מוסי ורטר, יובל קרני, דל שלב. אז חיכינו שבוע. אולי מנחם שלנו יחזור בתשובה? אלוף בן... יוסי ורטר, יוסי מלמן, יוסי ורטר. אז, האם בעיתון המודיע לא מכירים את המשנה באבות, כל האומר דבר בשם אומרו מביא גאולה לעולם? או שהם לא שמו על גזל, או להבדיל לזכויות יוצרים? או שמה לעיתון המודיע לא כל כך אכפת, והם סבורים שמן הסתם מי שקורא המודיע פחות קורא הארץ. או שאולי עורכי העיתון המכובד לא יודעים או חושבים שהכתב הבכיר שלהם בעצם כבר שנים ארוכות אוסף תורי דעה משלל הכותבים הפוליטיים בארץ, ועושה שירות נהדר לקוראים בקיבוץ גלויות אל מקום אחד. רק חבל שהוא לא טורח לצטט אותם בשמם. בוא אליי, איזה שיטה, אני 20 שנה כותב טור, גדול. תשמע, מוטי, סחטיקה, אבל תגובות. וואו, מה אומר, האיש האמין הזה ש... טוב, אני אקריא את התגובה של מנחם גשייד, הוא כותב לי ככה, ככל שאתה בטוח בעובדות, תשדר מה שאתה רוצה, ככל שאני מכיר את העובדות, אנקוט בכל צעד וסעד חוקי כדי להגן על שמי הטוב, ולא תעמוד לכם זכות טיעון של תום לב. מעניין מה זה הוא מוסיף? כן. בין השאר, תזדקקו להוכיח שתמיד אני מנחם גשייד כותב את הטור מם קרמלי, ואני מודיעך שזה טור של קרוב ל-20 שנה באותו לוגו, ולא כל שבוע אני כותב אותו. אז הטענה של גשייד כרגע היא שלא כל שבוע הוא כותב את הטור מם קרמלי. אבל... אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל אני שאלתי גם כתבים בעמודי היום. שמענו גם את ההקלטות, כן. צלצלתי לכמה אנשים ושאלתי אותם, אולי אתם יודעים מי זה מם קרמלי, לומר לי, כולם אמרו, פה אחד, מנחם גשייד. שיתבע. אמרו לי גם שמם קרמלי זה כי הוא היה גר בחיפה, ולכן משם נגזר שמו הספרותי.
דיברתי גם עם הרבה מאוד אנשים במערכת הפוליטית, שקצת מכירים תורים פוליטיים, אמרו לי, מם קרמלי, זהו מנחם גשייד. אתה יודע מה מצחיק כאן? שאם הוא אומר שזה לא הכל הוא, אז מה, אז הוא אומר שכולם מעתיקים את שם? כן, מה, זה ככה, זה הנורמות במודיע? ככה אתם עושים עיתונות? לרנוב מאנשים אחרים ישבו, וואי, אתה מזיע דם ומחשבות וכותב טור, ואז אתה בא ומעתיק, ועכשיו אתה רוצה שאני אאמין לו גם על מה שהוא אומר על ראש הממשלה? אני לא מאמין לך, ותתבע! רגע, יש טור אחד שהוא כתב, העיתון גם נמצא אצלי כאן, כתב לפני שבועיים, תחת השם מם קרמלי. אני בדקתי, חיפשתי את הטקסטים האלה בגוגל, ואותו טור מופיע באתר בחדרי חרדים, תחת השם מנחם גשייד. לא כל הטור אמנם, רק הקטע המקורי, חייבים להדגיש. כשהוא כותב באינטרנט, הוא לא שם את הדברים. לא, גם בעיתון עצמו, יש קטעים מקוריים. תשמע, זה אמנם הפתיע אותי אחרי שראיתי כמה וכמה עיתונים, אבל לא הכל גנוב. טקסטים נרחבים, הרי זה טור של כמה דפים, טור המרכזי ארוך. כן. אז זה, תראה, אז מה הטענה בעצם? מה הוא יגיד? שהוא שלח את זה לאורחים והם הכניסו? הוא כותב בטור הזה, למשל, ישבתי עם אנשים, התייעצתי, דיברו איתי, עשו, וזה תחת השם מם קרמלי. אז מי זה אותו מם קרמלי? אז אחר כך גנבו. מעתיק. מעתיק. אני לא יודע, אני פניתי גם למערכת עיתון המודיע. בעיתון המודיע, סרבו להגיב. שאלתי אותם, אולי יש לכם דובר, מישהו שבכל זאת ירצה לה... כן. שמע, אולי עכשיו, אחרי שהם ראו את כל השמות. מה, אני קורא, אני מכיר את ספר התניא, זה עיתון של חסידים, זה לא יכול להיות ככה. בוז לאינטליגנציה, גם של הקורא. מה, הרבי מקוצק היה אומר? הרבי מקוצק, שהאמת הייתה שרפה בליבו, שככה גונבים טקסטים? אוי ואבוי, ואולי הם עושים עוקצים. אבל ב-14 ו-24, טוב, רוצה להגיד לך עוד משהו. לא, אין, מה? חצי מילה, חצי מילה, נו. טוב. לא, אני אומר בנימה אישית, אפילו טקסטים של העתק הדבק מהוואטסאפ לפעמים שאני מעלה, אני רושם רץ בוואטסאפ, כאילו, תן קרדיט, אבל לבוא ולגנוב... לא, אם אתה כבר, אני אלגמת לך ככותב טור, ואם אתה כבר גונב ממישהו רעיון, תשנה את המילים! תשנה את הניסוח! קופי פייסט. קופי פייסט, טוב, פרסומות. חזרנו, מצטרף אלינו תום ניסני, ראש אגף פעילים אם תרצו, אז הערבים משתלטים לנו על המדינה, והמנהל אזרחי, מה עושה כלום? כן, אז ממש ביום האחרונים, העבודות האלה קיימות כבר שנה וחצי, זה עבודות שנמצאות בערך קילומטר מיישוב נוקדים, תקוע בגוש עציון, יישובים מאוד מוכרים. שטח סי לגמרי. שטח סי, שלנו מה שנקרא. שטח סי לגמרי, וההמשך שלו זה שמורה הסכמית, זה גם עניין מצחיק, זה ממש קילומטר קדימה. יש שם עבודות בערך שנה וחצי, בגדול לקחו נחל, שמורת, מקום מדהים. כן, רואים על המסך, כן. כלומר, מחרבים שמורת טבע. מילאו אותו באפר, ציפו אותו, הפכו אותו לכביש. אוקיי, לקחו נחל, הפכו אותו לכביש, מילאו אותו באפר, הם עושים ככה שנה וחצי. המינהל האזרחי גם מהתגובה שלו מכיר את הנושא. עכשיו, אנחנו בשלושיים האחרונים, זיהו שם עבודות, התחלנו להגיע, אמרנו, אנחנו מגיעים לשטח, יורדים לשם, מדווחים. דיווחנו למנהל האזרחי, העברנו לחמל, התקשרים לחמל, העברנו הלאה, אף אחד לא מגיע, אוקיי? התקשרנו לפלוגה. יש פלוגה ששבת בהרודיון, ממש מטר מאיתנו, חיילים ניסו פעם אחת להגיע אתמול, לא מצאו את הדרך, אני מתקשר אליהם, צילמנו את זה בווידאו, אני אומר להם, נראה לכם הגיוני שאני פה לפניכם, אני שמעתי על הקריאה הזאת אחרי, הגענו שני אנשים ברגל, והם חיפשו איך להגיע, בסוף לא הגיעו. אוקיי? הנה התגובה, תגובת היחידה לתיום פעולות הממשלה בשטחים. המקרה המדובר השם, את הפריצת ציר באזור נוקדים, מוכר לגורמי האכיפה במנהל האזרחי. האכיפה במקום תתבצע בהתאם לסמכויות ולנהלים, וכן בכפוף לסדרי עדיפויות ולשיקולים מבצעיים. נדגיש כי המנהל האזרחי רואה חשיבות רבה. סתם, אתה קורא תגובה שאני מכיר אותה 15 שנה, עם כל הזמן אותה תגובה. כן. אתה יודע שפעם שאלתי אותם, אני אומר להם, יש עבודות, אז אמרו לי, אתה יכול לדווח לנו בזמן אמת? אתם, אני המדווח שלכם, אני פונה לכם כתקשורת. אז יומיים אחרי, דיווחתי להם בזמן אמת, אז הם רצו מהר מאוד. שני דברים קטנים. במילה. אחד לגבי התגובה הזאת, הם מדברים פה בתגובה המצחיקה הזאת, רק על היבט ביטחוני, לא מעניין אותם שמורת טבע, לא מעניין אותם שיש שם הברחות סמים והברחות נשק בצירים האלה. ודבר אחרון, בגלל שאני פה כדי לעשות דברים, אני מזמין את הצופים להיכנס לפייסבוק, ועד פעולה גוש עציון מזרח, תירשמו שם, תעזרו לי לנסות להילחם. אני ארשם. פעולה גוש עציון מזרח, תעזרו לתום ניסני להילחם בהשתתפות הפלסטינית. ועכשיו הגיע לאולפן
הצייצן. מה קורה? מה העניינים? אתה כל פעם מפריע לו, תשים לב, כל פעם אתה מפריע לו לצייץ, או... הוא כל היום, זה לא, מה זה לצייץ? לא עשית היום, מה לא, מה לא? זה כל היום אתה מדבר. זה פרנסה. מה עשית היום? פרנסה בלי כסף. זה פרנסה. פרנוסה. אתה עוזר לג'וק דורסי הזה, שעוד מעט יוריד אותנו? הרי הוא יוריד אותך ואותי בסוף. נכון. גם אותו בטוח. נו, אז מה נעשה? לא, למה אותי בטוח? למה אני ישר אני בטוח? מה נעשה? לא יודע, האמת, בוא נקים רשת חדשה. מישהו הציע לי. כן? כן, בוא נלך, אנחנו נוציא שלטים, נחזור לעיתונים. 100 מיליון דולר לשים? לא יודע. כן, נו, אתה לא מבין שאתה לא יכול, כן? אתם רק לא הבנתם שאתם יכולים להקים. מה נשמע? אתה צריך לשים את האפליקציה בגוגל או באפל? לא יתנו לך. מתחסן מחר? כן, אתה צריך... אותי לא מחסנים. כי אתה היה לך קורונה. לא מחסנים אותי ולא נותנים לי דרכון ירוק. אני ממש מרגיש מקופח, מופלא. לחלטין. ישראל יקבל אחרי הבחירות. ישראל השלישית. אחרי הבחירות הוא יקבל. לא רוצים לראות מה יצא ממך. זה פשוט פוגע. תגיד, אתה הבנת פעם את המונח הזה? היום שמעתי את בני גנץ אומר שהוא אמר על הלפיד שהוא שונא אנשים. לא במובן השלילי. לא במובן השלילי. מה זה? זה כמו שאתה אוהב מישהו, אבל בצורה חיובית, שלילית. הוא בחור טוב, אבל במובן הלא טוב של הטוב. בדיוק. יפה. טוב, תראו, בגלל שאתם שואלים אותי מה יש לנו ערב בפטריוטים, אז קודם כל אנחנו נתעסק בנושא הבריאותי. יש מגפה, מגפה, ואנחנו נטפל בנושא הזה. אנחנו נדבר באיחודים, לא איחודים, בשמאל, ימין. סמוטריץ' לא עובר בינתיים. היה סקר של ערוץ 12 שסמוטריץ' לא עובר, אבל גדעון סער יורד, ביבי עולה. אנחנו בגוש כבר 58. עוד מאמץ קטן, עוד מאמץ קטן, והם יאכלו את כל הלקרדה. את כל הלקרדה הם יאכלו. אבל אתם גם אמרתם על טראמפ, אתה ושימון פה, הוא מנצח. אני, בוא נחכה, בוא נהיה שקט. אתה יודע למה זה? זה בגלל היהודים באמריקה שהצביעו לסליפי ג'ו. בגלל זה. אמרו לנו לעשות ככה, כן, זהו, בוא נעשה. לא נגמר ואף אחד לא מסיים פה תוכניות. רק הוא מסיים תוכניות, רק ינון מסיים פה תוכניות. תודה רבה. ביי ביי.